פה איתי. נביא, תעמוד יותר אחורה, יהיה לך יותר נוח. עוד, ילך לאט לאט אחורה, כן, עוד אחורה טיפה. בדיוק, פה. אפילו עוד אחורה אתה יכול, יהיה לך יותר נוח, כן. כאן, זהו. לא, תפס, אני תופס. בוא נלך לראות אם ש"ס קיבה, אתה רוצה? בוא איתי לפה. כי אתה עומד, אתה הולך, אתה צריך לעמוד באמצע. כן, יופי. אתה יכול בישיבה, אתה יכול לשבת, כן. בוא איתי לפה, לוי. לוי, רוצה לראות משהו מגניב שאני אקח אותך מהר? תחתור צד שני אליי צד שני. שירן! ברק פה, בחוף הזה הקרוב, הכי קרוב, אז את רוצה? לוי. לוי, הסתכל, תתפוס. לוי, הסתכל. תן לי את המשות, תסתכל, לא, בוא נעזור לך, בוא ניקח אותך קצת טיול מהיר. תביא לי רגע את המשות. תסתכל, אתה תתפוס מאחורה פה, תסתכל. בחבל. לא בא לי. אז בוא, אנחנו הולכים לשם, אבל... ברק פה, בחוף הזה, בוא נלך אליו לראות. כן, לוי, בוא איתי, לוי. אבל באתי לקחת אותו, הוא רוצה לבד. זה יותר קשה לו עם זה, כי זה... כן, פחות יציב מהזה. לוי, תעשה על הברכיים, יהיה לך יותר נוח. אלי, תחייכי. ובאלי, תחייכי. תעשה עכשיו, רק בזה, בדיוק. טוב, יפה, עוד פעם בזה, מעולה. מעולה, יפה, תמשיך עם זה. עוד פעם בזה.